זאת משהו ידחוף אותה, היא תזוז, היא תזוז, נכון? עכשיו, האם יכול להיות שמשהו... עכשיו, אם משהו ידחף את היד לכאן, היה תזוז. עוד כאן זה אמת? עכשיו, האם יכול להיות מצב שמשהו ידחף את היד לכאן, והיא לא תזוז? כן. איך יכול להיות? אם משהו ידחף אותה מאותו כוח לכאן. נכון, זאת אומרת, אם נדחף לשני הצדדים, אז יישאר במקום. עכשיו, זה שזה במקום, זה לא אומר שלא דוחפים את זה, עדיין דוחפים את זה, רק זה במקום כי זה משני צדדים באותה עוצמה. זאת אומרת, יכול להיות שאתה מרגיש לא אכפת לי, לא משנה לי, או נחמד לי, או משהו כזה, אבל זה לא בגלל שאתה לא בסקאלה, אתה פשוט טוב ורע באותה מידה, אז אתה קורא לזה כאילו חם וקר באותה מידה, אתה קורא לזה נעים לי, או לא אכפת לי, או, או משהו כזה, בסדר? אבל עדיין זה לא נקרא אין טוב ורע, אוקיי? עד כאן הבנו את ההיגיון? זאת אומרת, בסוף ההיגיון אומר שיש לך טוב ורע, ואתה כל הזמן שואף להתקרב לטוב, כל הזמן מתרחק מהרע. רק כנראה. כשבן אדם הולך לאכול, אפשר להגיד שהוא אוכל כדי לא להיות רעב, אפשר להגיד שהוא אוכל כדי להיות יותר שבע. לא בהכרח שאתה רוצה להיות מפוצץ, אבל אתה רוצה להיות יותר שבע שזה פחות רעב. אם הוא יותר נמוך, הוא פחות גבוה, פחות גבוה יותר נמוך. בסדר, זה הגיוני. אבל השאלה מה האמת, האם באמת זאת האמת? אז עוד פעם, אז לכאורה זה אותו דבר. אבל זה לגמרי לא אותו דבר. למה זה לגמרי לא אותו דבר? נסביר פשוט. כי בן אדם שרוצה להרגיש מה קורה אם אתה מוסיף את המילה רק. אם תוסיף את המילה רק, שמה העלילה תסתבך. שים לב, להרגיש טוב ולא להרגיש רע זה אותו דבר. אבל להרגיש רק טוב ולא להרגיש רע בכלל זה לא אותו דבר. לכאורה זה אותו דבר. אם אתה מרגיש רק טוב, אז אתה לא מרגיש רע בכלל. אם אתה לא מרגיש רע בכלל, בכלל לא רע לך, אז דבר התקרבת לטוב במאה אחוז, נכון? אבל זה לא בדיוק כל האמת. למה זה לא בדיוק כל האמת? בגלל... מה לא הבנת? מה שאמרת. מה אמרתי? רק זה לא גם, זה רק... חכי, עוד לא אמרתי כלום. מבינה שלרצות להרגיש טוב, ולרצות לא להרגיש רע, זה נראה אותו דבר, זה הגיוני לך? כן. בסדר, עכשיו מה יקרה אם נוסיף את המילה רק? בן אדם אומר אני רוצה להרגיש רק טוב, בן אדם אומר אני רוצה רע, לא להרגיש רע בכלל, נגיד, או כאילו את המאה אחוז. אני רוצה לא להרגיש רע במאה אחוז, או אני רוצה להרגיש טוב במאה אחוז, זה עדיין אותו דבר? גם נשחר אותו דבר, נכון? אם בן אדם אומר אני רוצה 100% להרגיש טוב, ובן אדם אומר אני רוצה 100% לא להרגיש רע, אותו דבר, עד כאן זה אותו דבר, נכון? אבל זה לא בדיוק אותו דבר. זה אפילו שני הפכים שסותרים אחד את השני, למה? בשביל להרגיש משהו, אתה צריך את ההפך שלו, נכון? אם לא תדע מה זה אור, לא תדע מה זה חושך, אם לא תדע מה זה סוב, לא תדע מה זה רב, אם אתה לא יודע מה זה רב, אתה לא יודע מה זה סוב, עד כאן זה הגיוני. אם אין לך מושג מה זה נקרא טוב, אין לך מושג מה זה רע, אם אין לך מושג מה זה רע, אין לך מושג מה זה טוב, זה הגיוני. עכשיו, כשבן אדם אומר אני רוצה להרגיש טוב, זה אפשרי להרגיש טוב? אפשרי. אם בן אדם אומר אני רוצה להרגיש רק טוב, זה אפשרי? לא אפשרי, כי להרגיש רק משהו אי אפשר לוגית. אין אפשרות להרגיש רק משהו. לכן, בשביל להרגיש רק טוב, אתה חייב שיהיה גם רע. בשביל להרגיש טוב, אתה חייב לדעת מה זה רע. זה הגיוני. וזאת אומרת שלהרגיש רק טוב זה לא אפשרי. אבל, אם אנחנו נלך על הרע, בשביל לא להרגיש רע, אתה חייב להרגיש טוב? לא, אתה יכול לא להרגיש כלום. בן אדם בשביל להרגיש משהו צריך את ההפך, נכון? ובשביל לא להרגיש משהו צריך חייב את ההפך? לא בהכרח. היו היה איש שירגיש טוב. בוודאות שהוא הרגיש גם רע. היו היה איש שאמר אני מאושר. אם הוא אמר אני מאושר, סימן שהוא היה גם לא מאושר, כי אם הוא לא יודע מה זה מאושר, לא מאושר, הוא לא יודע מה זה מאושר, בסדר? אבל היו היה איש שאמר אני לא מרגיש רע. משהו לא טוב, מה אתה מרגיש? אמר לא יודע, אני... הוא גם מרגיש רע, למרות שהוא אמר שהוא לא מרגיש רע. אם הוא יודע מה זה רע, אם הוא אומר אני לא מרגיש רע, אז אתה יודע מה אמרת? אם אתה יודע מה אמרת, אז זה אומר שיש לה משמעות, זה אומר שאתה גם מרגיש עליה, בסדר?
אבל היה אחד שלא היה קיים בכלל. הוא לא הרגיש לא טוב ולא רע. היה אחד שלא היה קיים. הוא לא היה קיים, מה הוא הרגיש טוב? לא, הוא הרגיש רע? גם לא. אחד שלא קיים, הוא מרגיש רע? לא. הוא, מרגיש, הוא לא מרגיש רע כי הוא מרגיש טוב? לא. לא טוב ולא רע, נכון? זאת אומרת, לא להרגיש משהו, אתה יכול בלי ההפך של זה. רגע, אבל... כשנרגיש משהו, אתה חייב את ההפך של זה. אבל באותה מידה שאתה יכול לומר שבשביל לא להרגיש משהו, רגע, מי נשא לך בכלל זכות דיבור? אתה יכול לחזור למשפט האחרון. עוד פעם, בשביל להרגיש טוב, אתה חייב להרגיש רע, גם רע איכשהו. או שיהיה לך זיכרון רע, או שיהיה לך פחד עתידי של רע, או שכרגע תרגיש רע, או כל ביחד. או שתפחד שלך רע בעתיד, או שתזכור שלך רע בעבר, או שגם כרגע יהיה לך איזה רע. אחרת לא תוכל להרגיש טוב. עכשיו, מה יקרה אם תרצה להרגיש רק טוב? אתה לא יכול להרגיש רק טוב, כי בשביל להרגיש טוב צריך גם רע. אז אין אפשרות רק טוב. להרגיש רק טוב זה שני הפכים. אין אפילו את האפשרות. אין פה בשכל אפשרות לדמיין בן אדם שאומר אני רוצה להרגיש רק טוב. אין אפשרות לדמיין את זה בכלל. אתם זוכרים שאמרנו פעם, בן אדם שמנסה לעשות משהו ולא מצליח. יש שלוש סיבות למה שהוא לא הצליח. או כי הוא לא רוצה, או כי הוא לא יודע איך, או כי הוא לא יכול. נכון? בן אדם לא מצליח בדיאטה. או שהוא לא רוצה דיאטה, או שהוא לא יודע איך לעשות דיאטה, או שהוא לא יכול לעשות את הדיאטה. נכון? למה הוא לא יכול? כאילו, מסיבות אחרות. לא, הוא לא יכול. נגיד, הדיאטה אומרת שהוא צריך לעשות משהו מסוים, אין לו את האמזון הזה. בן אדם רוצה להיות פרופסור. נגיד, הוא לא פרופסור. למה אתה לא פרופסור? או כי אתה לא רוצה, או כי אתה לא יודע איך, או כי אתה לא יכול. נכון? עכשיו, בן אדם רוצה להרגיש רק טוב, אוקיי? אז או שהוא לא רוצה להרגיש רק טוב, או שהוא לא יודע איך להרגיש רק טוב, או שהוא לא יכול להרגיש רק טוב, בסדר? אבל יש משהו שעושים לפני שאתה בודק את השלוש האלה, אתה צריך לבדוק משהו לפני זה בכלל. יש לבדוק האם אתה רוצה, האם אתה יודע איך, והאם אתה יכול. אבל יש משהו שבודקים לפני כן בכלל. האם אתה יכול לדמיין את מה שאתה רוצה? מה זאת אומרת? יש במציאות שלנו דברים שקורים במציאות, ויש דברים שבפוטנציאל. יש פוטנציאל שיהיה פה פיל. אין פה פיל, אבל יש אפשרות שיהיה פה פיל. יש אפשרות שתהיה טייס. אתה לא טייס, יש אפשרות שתהיה טייס. עכשיו, כשבן אדם משיג מטרות בחיים, הוא לא ממציא אפשרויות, הוא מממש אפשרויות. כשאתה נגיד הולך להיות דוקטור, יש אפשרות שתהיה דוקטור, אתה רק מממש אותה. האפשרות שתהיה דוקטור מתממשת. כל מטרה שאתה יכול להשיג בחיים, או שהשגת, או שתשיג, או לא יודע מה, אתה יכול לדמיין אותה. אין שום מטרה בעולם שאפשר להשיג אותה, שאי אפשר לדמיין אותה. כל מטרה שתרצה פעם, אתה יכול לדמיין. כי דמיון עובד על האפשרויות. יש את מה קורה בפועל, שזה מציאות ולא דמיון. יש דבר שנקרא דמיון. ההבדל בין דמיון למציאות זה שדמיון רץ על הפוטנציאל ומציאות רץ על הממשי. יש מה הפוטנציאל ויש מה קורה במציאות. הדמיון עובד בממד של פוטנציאל והכל אפשרי, אז אתה יכול לדמיין הכל. והממשי זה מה באמת קורה, מה קרה בפועל, ומה באמת קרה. מה אתה רוצה לדמיין? השאלה אם אתה באמת לא יכול לדמיין את זה. אין לי מושג, אני לא יודע, עוד לא הגענו לשם, חכה. אך לא יודע, לא יודע. עכשיו, לפני שאתה, היה הגיוני שתשאל אותי שאלה על משהו שאמרתי, לא על משהו שאני עוד לא סיימתי את הסוף. כן, בוא נמשיך, זה קשור, ברור שזה קשור, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו ככה, זאת אומרת שלפני שאתה רוצה להשיג מטרה, קודם כל צריך לראות האם אני בכלל יכול לדמיין אותה. כי אם אתה לא יכול לדמיין אותה, זה אומר שזה לא אפשרי. יש, האם אתה יכול לדמיין את עצמך באוויר, עם כנפיים, אתה יכול לדמיין? אז אולי זה אפשרי, אולי זה אפשרי, אולי זה לא אפשרי. אולי זה אפשרי? לא, אולי לא אפשרי לממש את זה. כרגע, אולי שאתה... לא, אבל אמרנו שאם אני יכול לדמיין... לא, אולי אתה לא תצא... שנייה, בוא נגיד, אתה יכול לדמיין את עצמך אף עם כנפיים? כן. אוקיי. עכשיו, האפשרות שלך זו, אם תרצה את זה ב-100%, ותדע איך להשיג את זה ב-100%, ותהיה מסוגל להשיג את זה ב-100%, אתה תשיג את זה. זאת אומרת, אתה אין לך כרגע כנפיים לעוף. אתה יכול לדמיין שאתה סופרמן? כן. אוקיי, אתה כרגע לא סופרמן. אוקיי, אתה לא מספיק רוצה להיות סופרמן. אוקיי, אתה לא יודע מה לעשות כדי להיות סופרמן. אוקיי, אתה לא יכול לעשות את מה שאתה יודע שצריך לעשות.
או גם וגם וגם. אתה גם לא כל כך רוצה, אתה גם לא יודע איך, ואתה גם לא יכול. אבל אתה יכול לדמיין את האפשרות לפחות. יש לך לפחות את האופציה לדמיין את זה. כי תיאורטית יכול להיות אפשרות כזאת. תיאורטית. עכשיו, אבל האם יכולה להיות מטרה שאתה גם לא יכול לדמיין את המטרה בכלל? כאילו, מה קורה במטרה שאי אפשר לדמיין אותה? עכשיו, כשבן אדם אומר, אני רוצה משהו, והוא לא משיג אותו, יש משהו ששואלים לפני, האם אני רוצה, האם אני יודע איך, ואם אני יכול. האם אני בכלל יכול לדמיין את זה? אולי לא ברור לי מה אני רוצה. אתה בא לחנות, ויצאת משם בלי חלב. או שלא רצית לקנות חלב, נכון? או שלא, נגיד, לא ידעת איפה נמצא החלב, או שלא היה חלב, נכון? אבל אם אתה נכנס לחנות ואתה יוצא בלי מוצר מסוים, כי אתה בכלל לא ידעת מה המוצר שרצית לקנות. ברור שאם אתה לא יודע מה המוצר, אם לא יכולת לדמיין אותו, ברור שלא תוכל לקנות אותו. בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב. אבל אם אתה תחשוב על זה, זה נשמע מגניב. אתה מכיר את המילה, אני רוצה להרגיש רק טוב, נשמע מילים הגיוניות, כאילו זה לא איזה משהו מסובך. אבל אם אתה מנסה להבין מה זה אומר, אתה לא מבין מה זה אומר. אתה אמרת משפט שנשמע מאוד מאוד חכם, אבל הוא לא אומר כלום. כאילו, מה זה אומר להרגיש, איך אפשר להרגיש רק משהו? מה זה אומר בכלל? איך אתה יכול, ואתה מנסה גם להשיג את זה, ומה זה אומר אבל בכלל? אין אפשרות כזאת, כאילו, אתה לא יכול לדמיין אפילו מה אתה רוצה בכלל. אז לא פלא שאתה לא מצליח להשיג מטרה שאתה אפילו לא יכול לדמיין אותה. נכון? בן אדם כל יום נכנס לאיזה חנות, והוא חוזר הביתה, אומר, רע לי כי אין לי את המוצר שרציתי. שלים אותו, מה המוצר שרציתי? תתאר אותו, אומר, אני לא מצליח. אז איך אתה דמיין? תגיד, תמציא, לא יודע לדמיין אותו, לא יכול להסביר לך במילים. אתה יכול לדמיין אותו, לא מצליח לדמיין אותו. ברור שלא תשיג אותו. זאת אומרת שלהרגיש רק טוב זה לא אפשרי בהיגיון. אתה לא יכול לדמיין את עצמך מרגיש רק טוב. אתה לא יכול לדמיין את עצמך עם תחושה שטוב לך בלי שאתה יודע מה זה רע, אין לך אפשרות כזאת. אין אופציה. אבל בשביל שאדם מדבר על משהו גם צריך לדמיין אותו, נכון? אז איך בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש טוב, והוא לא יכול לדמיין את זה? הוא לא מתכוון למה שהוא אומר. אתה יכול להגיד... לא, עוד פעם, בשביל שבן אדם יוכל להגיד משהו למי שאני רוצה להרגיש רק טוב, אני צריך שתהיה לו איזה אפילו תמונה ברזולוציה, משהו קטן שהוא לא... לא, אתה יכול להגיד צלילים שאין להם שום משמעות עבורך. אתה יכול להגיד סתם צלילים שאין להם משמעות? להגיד סתם צלילים? שאין להם משמעות. אתה יכול לקרוא משהו בסינית שלא אומר לך כלום? אני יכול לקרוא. אוקיי. אני יכול לומר משהו בסינית, אבל יכול להיות שאני גם מדמיין, נותן לזה משהו, זאת אומרת, יש לי איזה טיפה ברור לי, אולי, אני... תראה, מה שאני אמרתי, אתה הבנת? מה שאני אמרתי, אתה הבנת? הבנת את הבעייתיות יפה. עכשיו, בוא נלך לגבי לא להרגיש רע בכלל. אם מישהו אומר, אני רוצה לא להרגיש רע, אפילו טיפה אחת, רוצה 100% לא להרגיש רע, זה לוגית, יכול להיות. יכול להיות. אם לא תהיה קיים, זה אפשרי, לא תרגיש רע, אם לא תהיה קיים. אולי לא אפשרי שלא תהיה קיים, אבל מי שלא קיים יכול לא להרגיש רע. אבל גם מי שלא קיים יכול להרגיש רק טוב. מה? באמת? איך אם הוא לא קיים איך הוא מרגיש משהו? לא הבנתי. כי זה אותו דבר, זה כאילו, זה לא למדע. זה נראה לך אותו דבר? זה נראה לך אותו דבר? אני שמח, הלאה. מה אתה אומר? הבנת בלא להרגיש רע את הסיפור? אם אתה אומר אני רוצה לדעת שאני לא מרגיש רע בכלל, גם זה לא אפשרי. בן אדם שלא קיים, אתה טוען... מה זה בן אדם שלא קיים? משהו שלא קיים. בדיוק, זאת הסתירה. אם הוא לא קיים, הוא לא בן אדם. זאת הסתירה, משהו שלא קיים לא יכול להרגיש רע. לא, אין לו כלום. אין לו לא טוב, לא רע, לא כלום. הוא לא מרגיש כלום. נכון, אבל איך אתה יודע את זה? מי זה אני? אני יודע? אם אני קיים, איך אני יודע משהו שהוא לא קיים? כי אני לא חוויתי את זה. לא הבנתי מה אמרת עכשיו. דבר שלא קיים, אתה טוען, שהוא לא מרגיש כלום. מה אתה חושב? אני גם חושב ככה. מה ההגדרה של לא קיים? מה זה לא קיים? רגע, השאלה היא... לא, אני חושב שמי שלא קיים מרגיש משהו, אני חושב את זה. אני חושב את זה, אני חושב... עכשיו תסביר לי רק מה פירוש המילים לא קיים, מה זה לא קיים? אני יודע. יפה, אז לא קיים פירושו כלום. אז איך אתה טוען שהוא לא מרגיש כלום? רגע, כשאתה אומר מישהו מרגיש, אתה אוטומטית חושב שהוא קיים. נכון. יפה, וכשאתה אומר לא קיים בכלל, אתה לא יכול לחשוב, אתה לא יכול לחשוב מישהו שלא קיים בכלל שמרגיש משהו, אין לך אופציה כזאת. במוח.
אתה לא יכול לדבר מישהו שלא קיים בכלל, משהו שלא קיים בכלל, שמרגיש משהו. כי זה שני הפכים. בשביל להרגיש צריך להיות קיים. אולי זה לא שני הפכים. בהיגיון זה שני הפכים. אולי טוב ורע זה לא שני הפכים בכלל. יכול להיות, נכון? יכול להיות. יכול להיות, אבל בהיגיון. שני הפכים, נכון? מה זה אומר בעצם בסיפור שלנו? זה אומר שכשבן אדם שואף להרגיש טוב, בן אדם שואל אותו, מה אתה רוצה? אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. לכאורה, זה נשמע הגיוני. מה שהוא רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, הכל בסדר. השאלה מה יקרה ביום שאתה תגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה להרגיש רק טוב ולא רוצה להרגיש בכלל רע. וזה כבר לא בדיוק אותו דבר, וזה אפילו סותר אחד את השני. בסדר, יכול להיות שאם בן אדם היום אומר, אני רוצה לא להרגיש רע וזהו, לא אכפת לי אם אני ארגיש טוב, אבל מה שחשוב לי זה לא להרגיש רע. ואני גם לא רוצה לדעת שאני לא מרגיש רע, אני רוצה לא להרגיש רע. הבנו? יכול להיות שזה אפשרי. אבל זאת אומרת, אני רוצה להרגיש רק טוב, זה לא אפשרי. עכשיו בוא ניכנס יותר לעומק. אם מישהו אומר, אני רוצה לא להרגיש רע בכלל. אני רוצה לא להרגיש רע בכלל. עכשיו, מה אתה מתכוון לומר? אתה מתכוון לומר שאתה תגיד, אני לא מרגיש רע בכלל? אם אתה תגיד, אני לא מרגיש רע בכלל, אז אתה מבין מה זה רע? אז עדיין אתה מרגיש רע. כי אם אתה אומר, אני לא מרגיש רע, אז אתה יודע מה זה רע? אז יש לך טוב, יש לך רע, יש לך הכל. אוקיי? אז אתה אומר, לא, אז אני לא יודע מה זה רע. אין בה, אז מה תרגיש? שיהיה, אז מה תרגיש? אז אתה אומר, לא, אני רוצה להיות קיים, נגיד, מצב שאתה קיים, ואתה לא יודע מה זה טוב ורע, אין לי יותר טוב ורע. בסדר, אין טוב ורע. יכול להיות מישהו שקיים ואין לו טוב ורע? נגיד שבהיגיון הפשוט כן, אולי הוא קיים, אין לו טוב ורע. יכול להיות מישהו שקיים ואין לו אור וחושך? יכול להיות, עיוור, אין לו אור וחושך, בסדר? יכול להיות מישהו שקיים ואין לו, לא יודע, אין לו איזו תחושה מסוימת? אולי אין לו צלילים, אין לו ווליום חזק ונמוך. אבל האם יכול להיות מישהו שקיים שאין לו טוב ורע? יכול להיות? אולי. אבל בוא נחשוב, מה הוא מרגיש? אין טוב ורע, אבל מה הוא מרגיש? כאילו ניטרלי. אם אין טוב ורע, מה אתה מרגיש? אם אין טוב ורע, מה אתה מרגיש? מה אתה יכול להרגיש? אין רגש. כי כל הרגשות הם בסוף סוג של טוב ורע. מה אתה מרגיש? למרות שזה לא כל האמת. כי יכול להיות שאולי הוא מרגיש, נגיד, אני מרגיש שאני לא אכיר. מעבר לזה אני לא מרגיש כלום. נכון? זה כאילו רגש שהוא לא טוב ולא רע, כביכול. אבל זה לא האמת. כי בעמוק יותר, להגיד אני לא משהו זה חיסרון, וחיסרון זה רע. מפה לשם, משם לפה זה אומר שגם להגיד אני לא מרגיש רע בכלל, גם זה לא אפשרי, אבל אפשרי לא להיות קיים בכלל ולא להרגיש רע. זאת אומרת, אתה לא יכול לדמיין את עצמך מרגיש רק טוב, ואתה גם לא יכול לדמיין את עצמך לא מרגיש רע בכלל. כי אתה לא יכול לדמיין, אני לא מרגיש רע. אין אפשרות כזאת. אם אתה מודע לזה שאתה לא מרגיש רע, אז אתה מרגיש רע. ואם אתה לא מודע לזה, אז אתה גם לא מרגיש, אז אתה, מה זה אני בכלל? גם אין תחושה של אני. מי שיתאמן, כי יש שגם אין אני בכלל. אוקיי, אבל, אף על פי כן, לוגית, להרגיש רק טוב לא אפשרי. לא להרגיש רע, אפשרי לא, סליחה, להרגיש רק טוב לא אפשרי, לא להרגיש רע כן אפשרי. אבל אלא מה הבעיה שאת, אלא מה הבעיה שבשביל שאתה לא תרגיש רע בכלל, אתה צריך לא להיות קיים בכלל. ויש פה עוד בעיה, כי אתה לא יכול לדמיין את עצמך מפסיק להיות קיים. אתה משהו שקיים. אתה עובדתית קיים. אתה קיים, זה עובדה, זה מצב נתון קיים. בן אדם לא יכול לדמיין בעולם כולו משהו שהופך להיות כלום או כלום שהופך להיות משהו. במוח שלך כבן אדם, אתה לא יכול לדמיין משהו שהופך להיות כלום או כלום שהופך להיות משהו. האם אתה יכול לדמיין חדר ריק? חדר ריק. כן. אתה יכול לדמיין שאין בו כלום? כן. אתה יכול לדמיין שפתאום יהיה שם שעון? אתה יכול לדמיין כזה דבר? האם אתה יכול לדבר חדר ריק? האם אתה יכול לדבר חדר ריק? כן. אתה יכול לדבר שפתאום יש שם שעון? כן. אוקיי. סבבה, אבל זה לא כלום מוחלט. למה? עכשיו תסתכל אחרת. האם אתה יכול לדמיין שאין חדר? שאין חדר? כן.
אתה יכול גם את זה, מקום ריק, בלי חדר. סבבה, כן. יפה, אז מה יש שם? כלום משהו. אוויר. אוויר. אוקיי, ואתה יכול לראות שפתאום נהיה שם שואב? כן. יפה. עכשיו, אתה יכול לדמיין שאין מקום, אין כלום? לא. אוקיי, אבל בוא נגיד שכן. תחשוב שמה שאין מקום. מה יש? כלום. אין מקום, אין חלל, אין כלום. אז מה יש? כלום. עכשיו, אתה יכול לדמיין שפתאום נהיה שם שואב? לא, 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 אתה לא יכול לדמיין. כן, בחדר אתה יכול... לא, זה לא נכון. אם נאמר שאין כלום, לא יכול להיות שעון. חדר ריק יכול להיות שעון. או כדור הארץ, יכול להיות הכל ריק, חלל ריק, פתאום נהיה שעון. יכול להיות, בדמיון יכול להיות. אבל לא יכול לחשוב על זה שאני לא יכול לדמיין. אבל להגיד, בוא נאמר שאין כלום, אין כלום זה כלום, אין כלום. איך נהיה שעון? אין כלום, כלום. כשאנחנו אומרים חדר ריק, בחדר יש אפשרות שתהיה שעון. בחדר הזה, יש פה פיל? לא, יש פה, יש בחדר הזה אפשרות שיהיה פיל, כן? אם אין חדר, ואין מקום, ואין זמן, ואין כלום, זה אומר שגם אין אפשרות שיהיה. אז אם אין אפשרות שיהיה, גם לא יכול להיות. ולכן יותר הגיוני לומר שהעולם נוצר מפיצוץ, מאשר לומר שאלוהים ברא אותו מכלום. בסדר? בהיגיון. כי אלוהים עצמו הוא מחוץ לכלום בכלל. לא הגיוני לומר שהעולם נוצר לשמן, זה יותר הגיוני לומר שהעולם נוצר מפיצוץ, למרות שלא נוצר, אבל נגיד שנוצר מפיצוץ. יותר הגיוני להגיד שנוצר מכלום, יותר הגיוני להגיד שהיה פתאום עולם, מאשר להגיד שמכלום נהיה עולם. מכלום ברור שלא יכול להיות עולם, זה ברור לא יכול להיות. אבל זה נושא אחר. אבל עכשיו מה זה אומר? שבן אדם לא יכול לדמיין יש שהופך להיות אין ואין שהופך להיות יש. להסתכל. תסתכל, האם יש פה עכשיו על השולחן חתול? יש חתול? האם אפשר לשים פה חתול? אז יש פה אין, אין חתול, ועכשיו יש חתול, אז אין חתול הפך ליש חתול, נכון? לכאורה. פה עכשיו יש אצבע, האצבע הזאת נמצאת מעל האצבע הזאת? כן. לא. אז פה, עכשיו פה בנקודה הזאת אין אצבע. פה יש אצבע, עכשיו אני עושה ככה. אז האין אצבע שהיה פה הפך ליש אצבע. והיש אצבע שהיה פה, הפך לאין אצבע, נכון? אז הנה, הפכתי יש לאין. היה פה אין, עכשיו יש, יש אין. אבל זה לא מוחלט, זה לא שהיה פה אין אפשרות שיהיה אצבע, אין כלום, ופה מוחלט שיהיה אצבע, מחויב שיהיה אצבע, ואז המחויב שיהיה הפך לאין, והמחויב שאין הפך ליש. זה לא במוחלט. באין מוחלט לא יכול להפוך ליש, ויש מוחלט לא יכול להפוך לאין. עכשיו, מה זה אומר? בשביל שאתה לא תרגיש רע בכלל, אתה צריך להגיע למצב שלא קם בכלל. למה? בוא ננתח את זה עוד יותר לעומק. יש בן אדם שלא מרגיש רע, אבל יש אפשרות שהוא ירגיש רע. אז זה נקרא שהוא לא מרגיש רע בכלל? אולי, תלוי מה הוא מצפה. אם הוא אומר מבחינתי, שתהיה אפשרות שאני ארגיש רע, אבל שאני לא ארגיש רע במציאות. אפשרי אולי. עכשיו, אבל אם אתה אומר אני לא רוצה להרגיש רע בכלל, ב-100%. זאת אומרת, אני רוצה גם למחוק את האפשרות שאני ארגיש רע, נכון? עכשיו, כל דבר שיש אפשרות שהוא יהיה קיים, אז יש אפשרות שהוא ירגיש רע. אם יש דבר שיש אפשרות שהוא יהיה קיים, אם יש אפשרות שיהיה פה פיל, אז יש אפשרות שהפיל שיהיה בחדר יהיה לו רע. אם אתה רוצה שישות מסוימת לא תהיה אפשרות שיהיה לה רע, אתה חייב להגיד, אני רוצה למחוק את האפשרות שהיא תהיה קיימת. כל דבר שיש אפשרות שהוא יהיה קיים, יש אפשרות שיהיה לו רע. ולכן כדי להגיד אני רוצה שלא יהיה רע בכלל, למחוק גם את האפשרות שיהיה רע, זה אומר שצריך למחוק את האפשרות שתהיה קיים. ובמוח אתה לא יכול לדמיין שאתה מוחק את האפשרות שתהיה קיים. למה? כי איך אפשר למחוק אפשרות? עובדתית אתה קיים, איך תמחק את האפשרות שתהיה קיים? איך? אין, אתה לא יכול לדמיין שהאפשרות שתהיה קיים נעלמת. בכל מקרה העלילה די מסתבכת, אבל, יש אבל. האבל הוא, שכשבן אדם קם בבוקר הוא צריך לשאול את עצמו מה אני רוצה. אני רוצה להרגיש טוב ורע, או רק טוב, או לא להרגיש רע. מה אני רוצה בדיוק? אם אתה רוצה להרגיש טוב ורע, אז הנה אתה עכשיו מרגיש טוב ורע. אם אתה אומר אני רוצה להרגיש... אם אתה אומר אני רוצה להרגיש רק טוב, מה זה אומר? אם אני רוצה לא להרגיש רע בכלל, מה זה אומר? איך מגיעים לזה? עכשיו,
עכשיו יכול לבוא בן אדם ולהגיד, כן, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, אבל במינון אחר. אני אשאל לך, למה דווקא המינון הזה? מה זה משנה לך אם זה 20 או 80 או 80? מה זה משנה לך? אם באמת אתה מוכן להרגיש, אם באמת בלב שלך, אתה אומר, מבחינתי להרגיש אחוז אחד של רע, אז אם באמת אתה שלם איתו, אז גם אתה שלם 100%, מה אכפת לך? אם מה? אם בן אדם יגיד, אני רוצה להרגיש טוב ורע, אז יש פה כמה היבטים. בן אדם יכול להגיד, תראה, מה שאני באמת רוצה זה להרגיש גם טוב וגם רע, אבל לא ככה, שונה. נגיד, במינון אחר. להגיש פחות טוב ופחות רע? לא, בן אדם יכול להגיד, תראה, אני רוצה להרגיש טוב ורע, זה לא שאני רוצה להרגיש רק טוב. אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, אבל קצת יותר טוב, קצת פחות רע. אוקיי. בוא נראה מה האמת. קודם כל, אני אשאל אותו, אוקיי, כמה אחוז אתה רוצה טוב, כמה רע? כמה, זרוק מספר. נגיד 60-40. נגיד לו, למה לא 59-61? מה זה משנה לך? נגיד, החלפתי את המספרים, לא משנה, מה זה משנה לך? עכשיו, נגיד לו, מה, אתה באמת רוצה להרגיש 40 אחוז רע? אתה באמת רוצה את זה? עכשיו, אם הוא יגיד לא, אז נגיד לו, אוקיי, אז מה אתה רוצה? אם הוא יגיד כן, נגיד לו, אוקיי, אתה באמת רוצה להרגיש 40 אחוז רע? אומר, כן. אז אם אתה מסוגל, אם אתה באמת מסוגל להיות שלם עם 40 אחוז רע, אתה מסוגל להיות שלם עם 50 אחוז רע. אם אתה שלם עם 40 אחוז רע, מה זה שלם? שאין לך שום התנגדות ל-40 אחוז רע. בן אדם אומר, אני לא רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, אני לא רוצה להרגיש רק טוב, אני רוצה גם טוב וגם רע. אז מה הבעיה שלך? אני רוצה להרגיש קצת יותר טוב. כמה, ואם תרגיש קצת יותר טוב, אז תהיה מרוצה, כן, תהיה מרוצה, מרוצה, אין בעיה. אין בעיה, עכשיו. וגם אם אתה עדיין בסוף אתה תרגיש גם רע, כן? גם רע. וכמה רע אתה מוכן להרגיש? 30%. ואתה שלם עם ה-30% האלה? מה זה שלם? ולב שלם, זאת אומרת שתהיה שלם בזה, שתרגיש את זה, אתה שלם, אין לך שום תלונה על זה. אם אתה תגיד לא, אז אתה לא באמת רוצה גם טוב וגם רע, אתה רוצה רק טוב. אם אתה טוען שאתה רוצה גם טוב וגם רע, זאת אומרת שאתה בעצם אומר, אני אהיה שלם עם ה-30% רע. אם אתה באמת שלם עם 30% רע, אתה גם יכול להיות שלם עם 500% רע, זה לא משנה כבר הכמות. אני לא מבין, אתה לא מבין. אני שלם עם 30%. היה איש, הוא אמר, אני לא כל כך שאפתן, גאוותן ויהיר לרצות להרגיש רק טוב. אני בן אדם צנוע, אני גם טוב וגם רע. זה עבד כאן, זה עבדת. ושאלתי אותו, אתה באמת רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, או שאתה מוכן להרגיש גם טוב וגם רע? מה האמת? הוא אמר, אני מוכן, אז אתה לא רוצה את זה, אתה רק מוכן בלית ברירה. לא, לא, שאלתי מה אתה רוצה, לא מה אתה מוכן. מה אתה רוצה? אתה רוצה, מה אתה רוצה, לא מה אתה מוכן. אני רוצה גם טוב וגם רע. באמת? אתה באמת רוצה גם רע? כן, כמה רע אתה רוצה? 20%. וזה, אתה רוצה באמת 20% רע? כן, ואם לך 20% רע, אתה תהיה מרוצה? כן, תביא לי את זה, אני מרוצה. אין בה. אם אתה באמת מסוגל את מרוצה ב-20% רע, אתה גם מסוגל את מרוצה ב-100% רע. איפה הוכחה? תבדוק, תדמיין, אני אוכיח לך. אתה רוצה הוכחה. אז קודם כל כך אני אזרוק את זה עליך, אתה לא יכול להוכיח שלא, אבל אני אוכיח לך, זה נכון. אתה לא יכול לדמיין במוח שלך מישהו שהוא מרגיש שלם עם 20% רע ולא מרגיש שלם עם 30% רע. אין לך אפשרות לדמיין את זה. אני לא יודע מה זה שלם בכלל. שאין לו שום בעיה עם זה. אז הוא מרגיש טוב. אם הוא מרוצה, רוצה את ה-40% ואת ה-30% רע, אז הוא שלם, זאת אומרת שהוא מרוצה. וזה ישר לו, נכון? הוא מרוצה, זאת אומרת טוב לו. אתה מעלה נושא אחר, אתה אומר שגם אם הוא, אתה אומר משהו אחר, שאם הוא יקבל בדיוק את מה שהוא רוצה, הוא גם מרגיש טוב. זה בעיה אחרת, לא מדבר על זה עכשיו. אני רק אמרתי, במידה והוא היה אומר, אני מרוצה מ-30%, הוא גם היה מרוצה מ-40%, בסדר? ולכן, זה לא הגיוני שתרצה להרגיש גם טוב וגם רע. עכשיו, בעיה נוספת בלרצה להרגיש גם טוב וגם רע. ואני אומר, אני רוצה להרגיש קצת יותר טוב. ב-100% שאם יהיה לך קצת יותר טוב, מה שיקרה אחר כך שאתה תרצה קצת יותר טוב. אתה תמיד רוצה קצת יותר טוב. ואיפה הסוף? רק טוב. דבר נוסף, אם בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, אז הוא לא יכול להתלונן על המינונים. למה? כי אם הוא אומר, אין בה, אני מוכן להרגיש גם טוב וגם רע, אבל במינון אחר. אבל אם יהיה בדיוק את המינון שאתה רוצה, לא תוכל להרגיש רע. אז אם אמרת שאתה רוצה להרגיש רע, מחויב שזה יהיה במינון שאתה לא רוצה. אם בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש גם רע, מחויב שזה יהיה במינון שאתה לא רוצה אותו. כי אם זה יהיה בדיוק במינון שאתה רוצה, זה כבר לא רע. אם אלוהים אומר, טוב, כמה רע אתה רוצה להרגיש? תביא לי 30-70.
אוקיי, אם עובר לך 30-70, לא תוכל להרגיש רע. מה רצה זה 30-70, אבל אני אביא לך מינון אחר. עכשיו, תוכל להרגיש רע. אם רצית את זה, אז אתה לא מרגיש מזה. אם רצית, אם קיבלת בדיוק את מה שרצית, לא הרגשת רע. אפשר להתעכב על מה שאמרנו, היא קודם פשוט לא הקשבת. כשאמרת שאם בן אדם יכול להשלים 20% רע, אז הוא יכול להשלים גם 30, גם 50, 100. אם בלב שלך אתה תדמיין שאתה באמת אומר, אני רוצה 20% רע, ככה. ואני שלם בזה באמת, מה זה אומר שלם? זה שגם אומרים, אתה עוד נוריד לך את זה, נביא לך רק טוב, אתה אומר, לא, תשאיר את ה-20, אני רוצה אותו, וגם בלי סיבה. כי אם אתה תגיד, בשביל להרגיש טוב, אז אתה גם לא רוצה אותו כל כך. אוקיי, אבל איך, זה כמו שאתה בן אדם, זה כמו שאתה אומר, אם בן אדם יכול להרים 20 קילו, אז הוא יכול להרים 500 קילו. אם בן אדם יכול להרים 20 קילו בלי שום מאמץ בכלל, הוא יכול להרים גם מיליון קילו בלי שום מאמץ בכלל. הבנת? למה? אבל זה שרוצה את ה-20% רע... אתה שמעת מה אמרתי? כן. מה אמרתי? אמרת שאם בן אדם יכול להרים 20 קילו ללא מאמץ, הוא יכול להרים כל מישהו... אני לא אמרתי את זה, אתה משקר. לא מאמץ בכלל. בכלל. אוקיי, ללא מאמץ בכלל, אז יכול להרים כל מאמץ ללא מאמץ, כל משקל ללא מאמץ בכלל. למה? זה שעכשיו רוצה להרגיש 20% רע, זה ללא מאמץ בכלל? לא, אם אין שום התנגדות, אז מה זה משנה כמות? אם אין שום התנגדות? אם אתה אוהב מישהו בלי תנאים בכלל, בכלל, בלי שום תנאי, אז אתה כבר יכול לאהוב כל אחד, למה דווקא אותו? לאיפה כל העלילה הזאת מובילה? העלילה הזאת מובילה שבן אדם מנסה להבין מה הוא רוצה, בן אדם בתוך משחק, בן אדם בתוך משחק, הוא קם בבוקר ועושה פעולות. גם כשהוא ישן, בחלום הוא עושה פעולות. מה מניע אותך לעשות את הפעולות? כי אני רוצה זה וזה, למה? כי אתה רוצה שיהיה לך טוב, אתה רוצה שיהיה לך רע, רוצה משהו. מה אני רוצה בסוף? בסוף, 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 אחרי כל הסיפור, מה אתה רוצה בסוף? ואז בסוף, מה קרה בסוף? אחרי כל הלילה, מה קרה? הרגשת רק טוב. איך אתה מתכן שזה יקרה? אתה רוצה לא להרגיש לך בכלל? איך אתה מתכן שזה יקרה? מה אתה מתכן בסוף? תחשוב קדימה. מה התכלית? לא, לא בקטע של מה התכלית. אתה יוצא לדרך ואתה עושה פעולות. עכשיו, אם אני אומר לך, תקשיב, לא משנה מה אתה עושה, אתה לא תוכל להיכנס לעיר. בשביל מה לך לנסוע? העיר סגורה, אין אפשרות להיכנס. חבל על הדלת. מה ההיגיון? אני אומר, קודם כל תבדוק איך אתה נכנס לעיר. אם אפשרות, עכשיו, אם יש אפשרות להיכנס, עכשיו יש היגיון לשאול איך נוסעים לשם. אבל אם אומרים לך, העיר סגורה, אין עיר, העיר לא קיימת בכלל. העיר לא קיימת, סגרו את החנות, החנות סגור, אין חנות, שרפו את הבניין. בשביל מה אתה נוסע לשם? אבל איך נוסעים לשם? אין מקום שם, המקום הזה לא קיים יותר. כשאתה עושה פעולות, אתה מנסה לנסוע לאיפשהו, אתה מנסה להשיג איזו תחושה. השאלה היא איזו תחושה אתה מנסה להגיע בסוף. והשאלה היא אפשרי להגיע אליה. אתה צריך להבין מה אתה מנסה להשיג והאם זה אפשרי. בדמיון אפילו, בהיגיון, בדמיון. מה זה אפילו? מה? מה בעצם רוצה? מה זה משנה מה אני אגיד לך? בסופו של דבר אתה רוצה, תן לי לחשוב, להרגיש טוב. מה זה משנה מה אני אגיד לך בכלל? שאלה מה אתה חושב? טוב, טוב, עכשיו אני אגיד לך משהו נוסף. כל פעם שאתה מסתבך ואתה לא יודע משהו, אתה צריך להעלות בדעתך עוד אפשרות. יש עוד אפשרות. לפני האפשרות של אין הבדל בין השניים, יש עוד אפשרות. האפשרות אומרת ככה. כל פעם שאנחנו רואים שתי ישויות, אנחנו יכולים לדעת בוודאות שהן לא הראשונות. אוקיי, אם אתה רואה שתי ישויות, אף אחת מהן היא לא הראשונה. כי שתיים חלקים ממשהו אחר, בסדר? כל פעם שיש שתיים, זה אומר שהם חלקים ממשהו אחר. עכשיו, מה זה אומר? זאת אומרת, אם אתה רואה שתי אפשרויות, תחפש, אולי יש משהו שלישי בכלל. אנחנו מניחים שיש טוב ורע, ואז אתה אומר, אני רוצה לברוח מהרע אל הטוב. אני רוצה להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע. אני צריך לזכור עוד פעם, לזכור שזה גם סותר. צריך כל מה לזכור את זה. אם אתה לא רוצה להרגיש רע, אתה גם חייב לוותר על הטוב. למה אתה אומר לזכור ולא להבין? לפעמים אתה אומר תזכור. אם תבין, אתה לא צריך לזכור. אם הבנת מה שאמרתי, אתה לא צריך לזכור כלום. לא, זה אני יודע. לאחר שכנראה לא הבנת, תנסה לזכור. הבנתי, אוקיי. אז אתה אומר כאילו, הולך ל... מה זה תזכור? תזכור. תחשוב על זה ואז תראה שזה ככה. מה זה תזכור? תזכור להבין, תזכור שאתה צריך להבין את זה. בקיצור, יכול להיות שיש אפשרות שלישית. אולי יש משהו שלישי. אם בן אדם לדוגמה רוצה, מה בן אדם נגיד רוצה? לעשות דיאטה. לעשות
נגיד שהוא רוצה לעשות דיאטה. אבל בו זמנית הוא גם רוצה לאכול מה שבא לו, נכון? אז מה האמת? שמה הוא רוצה יותר לעשות דיאטה? מה האמת? נגיד משהו, מה אתה באמת רוצה לעשות דיאטה? מה אתה באמת רוצה לאכול מה שבא לי? ומה האמת? האמת היא שאתה רוצה, אתה רוצה להיות רזה ולאכול מה שבא לך, זאת האמת. זה מה שאתה באמת רוצה, זה לא את הדיאטה. שאתה רזה ואוכל מה שבא לך. מה שאתה באמת רוצה, מה שאתה באמת רוצה זה גם להיות רזה וגם לאכול מה שבא לך, זאת האמת. אלא מה, לא אפשרי, אז אתה אומר, טוב, איזה חלק אני אקח? אתה לאכול מה שבא לי, או את הרזה? את יכולה קצת, קצת מפה קצת, את לא יכולה כאילו לגמרי לאכול מה שבא לך. בנכון, אוקיי. מה את רוצה? גם באיזה כמות שבא לך? כן. גם אחרי שאת צבעה? כן. אני שמח, לא מדובר עליך, דיברנו על אנשים רגילים. עכשיו, נגיד בן אדם אומר, מה אתה רוצה? אתה רוצה להשיג את כל המטרות שלך? אם תשיג את כל המטרות שלך, לא יהיה לך רע. אם לא תשיג את המטרות שלך, יהיה לך רע, נכון? אבל מצד שני, אם תשיג את כל המטרות שלך, גם לא יוכל להיות לך יותר טוב, כי כבר השגת את כל המטרות שלך. בשביל שיהיה לך טוב, אתה צריך לא להשיג. בשביל שתהיה אפשרות שתהיה לך טוב, צריך לא להשיג את המטרות. בשביל שלא יהיה לך רע, צריך להשיג את המטרות. אז מה אתה רוצה? אולי אתה רוצה משהו אחר בכלל. אולי כל הקטע של הטוב והרע זה בכלל משהו אחר. אולי יש פה משהו אחר. מה אפשר לשלישית, אם זה לא זה ולא זה? תחשוב, יש לך שכל. מה שבאתי להגיד, תחפש, אולי יש אפשרות נוספת. אתה הבנת את העניין? מה הבנת בסיפור שלנו? כשבן אדם לא משיג משהו, אז לפני שהוא שואל את עצמו אם אני רוצה, יכול, או איך לעשות את זה, אני רוצה לדמיין, לפני זה, אם בכלל הוא יכול... לעשות ולידציה? לוודא בכלל שהוא יודע מה הוא רוצה. מה בכלל המוצר שהוא רוצה... שהוא מסוגל לדמיין את מה שהוא רוצה, מה שהוא אומר שהוא רוצה להשיג. כן. בעיה היא גם לדמיין נכון, כלומר... לא, דמיין מה שאתה רוצה, רק תגיד לי, הנה, זה מה שאני רוצה, צא, לדמיין, תסביר לי מה אתה רוצה. אוקיי, ומה אמרנו? ואמרנו שאם נחקור לעומק, אז יכול להיות שלא תגיע בכלל... מה דחקור לא? מה באמת אתה רוצה? למה? איך תגיע לחקירה הזאת? תיקח פעולה שאתה עושה ותשאל את עצמך מה התכלית של הפעולה? מה התכלית ביצוע פעולה? אוקיי, מה התכלית? ואז בסוף? מה בסוף? בסוף, לאיפה אנחנו מגיעים בסוף? לא יודע, אבל תגיע. ואז תגיע לאן שאתה לא יודע. תגיד, ואז בסוף יהיה לי רק טוב. עד בסוף אני לא ארגיש רע, לא יודע, תגיע לאיפשהו. עכשיו אני אבדוק אם זה אפשרי בכלל. מה זה אומר? אנחנו הבנו את הסיפור. כמו נגיד לדוגמה, נגיד שיש לך בעיה עם החמאס. ואז אתה אומר, אין בעיה, אז עכשיו אני אעשה הפסקת אש. אבל מה בסוף? בסוף, מה יקרה בסוף? בסוף, אבא, אתה עושה הפסקת אש, ומה אחר כך? ומה אחר כך? מה אתה מתכנן? מה יקרה אחר כך? מה אתה רוצה לדעת? נגיד שאני שואל את עצמי, כאילו יש משהו שאני רוצה לדמיין, איך זה ייראה בסוף, ואני צריך לשאול את עצמי אם אני יכול לדמיין את זה בכלל. יכול להיות שיש אפשרות לדמיין את זה, אבל אני לא יכול למשל, ומישהו אחר כן יכול לדמיין את זה. אתה לא יכול לדמיין שיש משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו ושמישהו אחר יכול לדמיין אותו. אתה, בוא, לא מסוגל לדמיין. שיש משהו בעולם שאתה לא יכול לדמיין אותו, ושמישהו יכול לדמיין אותו. אלא אם כן, אתה... תתעכב על זה, אני לא מבין כל כך. אוקיי, אם אתה יכול לדמיין מצב שיש משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו, ושמישהו אחר יכול לדמיין אותו, אתה יכול לדמיין כזה דבר? לא, ברור שלא. למה לא? אני לא יכול, כי אז הייתי יכול לדמיין את זה. אם אני אומר את זה, אז הייתי יכול בכלל לדמיין מה הוא יכול לדמיין שאני לא יכול. כאילו, אין אפשר. דמיון לא מוגבל, דמיון זה דבר לא מוגבל, אז אם אתה אומר, תראה, גם כשאני לא מוגבל זה לא אפשרי, אז איך הוא שיכול? אתה יכול לדמיין, אין משהו שאי אפשר לדמיין אותו, מה שאפשר... כמו שמפתחים את הלוגיקה, את ההיגיון, אולי יש גם פיתוח של הדמיון, כאילו, אולי יש דברים בדמיון ש... מפתחים את ההיגיון? מי מפתח את ההיגיון? בשום אופן אנחנו לא מפתחים את השכל. פיתוח השכל? לא, לא, בשום אופן תתרכז. קודם כל, אנחנו פה מפתחים גם את השכל וגם את הדמיון, בסדר? אבל מה האמת?
אנחנו לא מפתחים לך את ההיגיון, אנחנו מפתחים לך את השימוש בהיגיון. היגיון, אנחנו לא מפתחים אותו. זה שיש לך הבדל בין יש לאין, אנחנו לא מפתחים את זה, זה נשאר קבוע. אנחנו גורמים לך להשתמש יותר בשכל שיש לך, אבל הלוגיקה, המערכת היא קיימת, לא, אנחנו לא מתפתחת. אתה יש לך מנוע מסוים. אנחנו פה לא משדרגים את המנוע, אנחנו משדרגים את זה שאתה תשתמש במנוע שיש לך, אבל המנוע נשאר אותו מנוע, הבנת? אותו דבר לגבי דמיון. אתה נגיד יכול לדמיין, יש לך יכול לדמיון מסוימת, ואתה לא משתמש בה, אני מלמד אותך להשתמש בה. ואנחנו לא משנים את היכולת, היכולת נשארת קבועה. היכולת שלך לדמיין ולחשוב היא X. אנחנו לא מגדילים את היכולת, אנחנו מגדילים, זה אומנם נראה שמגדילים את היכולת, אבל אנחנו לא מגדילים את היכולת, אנחנו מגדילים את השימוש שלך במערכת הקיימת. הבנת עכשיו, מה האמת? האמת היא שאפשר גם להגדיל את המערכת, אבל בשביל זה צריך להחליף אותה. המצב הוא כזה. אתה, יש לך מנוע. המנוע יכול להגיע מ-0 ל-100 בחצי שנייה. מה לעשות שאתה אפשר... תותח. הלאה, מ-0 ל-100 בחצי שנייה, כאן הבנת? עכשיו, הדבשה נתקעה אצלך. נתקעה הדבשה. אנחנו מסדרים לך את הדבשה כדי שתוכל להשתמש במנוע, הבנת? אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה את המנוע הזה, אני רוצה שהמנוע עצמו יוכל מ-0 ל-100 בעשירית השנייה, בשביל זה צריך להוציא את המנוע לשים חדש. אין מה לעשות. שזה אומר, צריך להחליף את השכל, צריך להחליף את המערכת הפעלה בכלל. להחליף את השכל, להחליף את הדמיון. זאת אומרת, להגיע ל-100 קמ"ש, אין בעיה להגיע, רק היכולת, בשביל לשחזור את היכולת הזאת, צריך להחליף את כל המערכת, בשביל לצמצם את ה... יש אפשרות לשפר את מצבך, באמצעות זה שאנחנו גורמים לך להשתמש במערכת הקיימת, ויש מצב להחליף את המערכת בכלל. אם אתה אומר, לא, גם מה שהמערכת מסוגלת, אני רוצה גם את זה להחליף. רוצה שהמערכת תהיה מסוגלת לעשות משהו, אבל צריך להחליף את המערכת. עכשיו, אם אתה אומר, אני רוצה לדמיין שאני מרגיש רק טוב, צריך להחליף את המערכת. זה לא פונקציה של, אין בעיה, נתרגל יותר דמיון. אז אתה מחליף את המערכת, איך מחליפים את המערכת? אז אני אסביר לך. אתה צריך ללחוץ בדבשה עד הסוף. כשתלחץ בדבשה עד הסוף, המערכת לבד תעבור, תהפוך להיות משהו אחר. באופן אוטומטי. כשאתה תהיה מסוגל, יש לך מנוע שמסוגל לעשות מ-0 ל-100 בשנייה. אבל הבעיה שלך זה בדבשה. כשאתה תלחץ על הדבשה עד הסוף ותגיע מ-0 ל-100 בשנייה, אוטומטית המנוע ישדרג את עצמו למשהו על חלל. משהו אחר. באופן אוטומטי. מי אמר שזה נכון? אני. מי אמר שזה נכון? אף אחד. אבל, מה שבטוח שעד, שאת מה שאתה יכול עוד לא ממשת. אתה כיום לא מממש את השכל שלך ב-100%. אתה לא באמת משתמש בשכל שלך ב-100%. אני אומר שאחרי שתשתמש ב-100%, פתאום אברה קדברה יבוא לך שכל חדש. זה מה שאני טוען. יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון, אבל מה אני אומר לך שאתה צריך לעשות בשביל זה? להתפלל? לא, אתה צריך לממש את השכל הקיים. אני אומר, תקשיב, אם תממש את השכל הקיים, תקבל משהו נוסף. אז תתחיל בלממש את הקיים, וכשתגיע לקצה שלו, הוקוס פוקוס יהיה אחד אחר. הוקוס פוקוס. מה אתה רוצה להגיד? אמרת שצריך האדם לפני שהוא עושה אותו משהו, לדמיין את המוצר, ואז לשאול מה יצא לי, מה יצא לי, מה יצא לי. זה מה שאמרתי? זה מה שאני חושב שאתה. מעניין, לא? מה יהיה אחרי זה? מה יהיה בסוף? לא צריך כלום. אתה יכול לעשות כלום, להגיד אני הולך, אני נעבד נעד. הכל בסדר. אבל האפשרות השנייה. אבל אם אתה מתלונן, אני רעב, אני צמא, רע לי, טוב לי, לאיפה אתה מנסה להגיע, אדוני? לאיפה אתה רוצה להגיע? לא יודע. אז ברור שאתה תגיע לאיפה שאתה רוצה, אם אתה לא יודע לאיפה. אז כדי שהוא ידע, הוא צריך פשוט לעשות, המשך לחקור, מה יהיה בסוף? מה יהיה בסוף? אז כדי שהוא ידע. ואיך שהוא רוצה להגיע. ואז הוא שואל את עצמו, אוקיי, אני רוצה להגיע לשם. טוב, ומה יהיה אחרי זה? ומה יהיה אחרי זה? לשם, לשם תהיה מרוצה. אוקיי, אז תן לך לשם. לא, אבל לשם, אתה בטוח שאתה רוצה להגיע לשם? זה בעצם מה שהבנתי ממה שאתה אומר. אתה בטוח? ומה יהיה אחרי זה? ומה יהיה בסוף? זו השאלה שאתה שואל. נניח, לא. אז בסוף, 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 כמה שנים מגיעים לאלף דל. מה, איך אתה הבאת לך את זה לרוב?
מי מגיעים? בסוף מגיעים? על איזה מה אתה מדבר? מי זה בסוף מגיעים? על מה אתם, איך הבאת את זה? איך דחפת את זה? עכשיו אתה אוכל כי אין הבדל? למה אני למשפט זה בעברית? למה הלכת לאכול? כדי להיות, לא להיות רעב, כדי להיות שבע. וזה למה? כי משהו, כי אין הבדל? מה? לא, לא, לא כי אין הבדל. אני ממשיך לשאול. למה? מה יצא לי בסוף מזה? ומה יצא לי בסוף? זה הפעולה שאתה תיארת שצריך לעשות? כן. אז בפעולה הזו, הסופית, בסוף, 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 האם לא נגיע לב... מי יגיע? מי? אתה? כן. מה זאת אומרת, תגיע לבדל? לא הבנתי, מה אתה אומר? לא הבנתי מה אמרת. באמת אמרת שאתה רוצה לסרוך שונה. לא הבנתי, לא הבנתי מה אמרת. לא הבנתי, אתה אם תשאל את עצמך למה אני רוצה לאכול, בסוף התשובה תהיה כי אין הבדל? למה אני, מה קשור כי אני אוכל כי אין הבדל? למה אני את העברית הזאת? לא, כי אני רוצה להרגיש טוב בגלל. אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? אני אגיע לזה שאין לי תשובה. אבל תמשיך לחקור, למה אתה רוצה להרגיש טוב? ואז מה תגיע? ואז מה תגיע? למשהו, לא? או שלא הגיע לכלום. לא יודע, תחקור, תראה לאיפה תגיע. מה ההיגיון אומר? מה ההיגיון אומר? שבמקום לשאול את עצמך, מה ההיגיון אומר? שאם הסתבכת עם הנושא הזה, במקום לשאול את עצמך אם אני רוצה להרגיש טוב או לא רוצה להרגיש טוב, תשאל משהו אחר. תגיד, קודם כל בוא ננסה להבין מה זה טוב, מה זה רע ומה זה רוצה. אחר כך נראה, אני רוצה להרגיש טוב. זה כבר, אתה כאילו אתה מבין מה זה טוב, אתה מבין מה זה רע, מבין מה זה אני, מבין מה זה לא אני, מבין מה זה רוצה, מבין מה זה לא רוצה, ואתה כבר חושב שאני רוצה להרגיש טוב. אתה צריך לעזוב, להגיד רגע, בוא נעזוב רגע אחד את זה. קודם כל בוא ננסה להבין מה זה טוב ומה זה רע, בלי קשר למה אני רוצה. אחר כך בוא ננסה להבין מה זה רוצה ולא רוצה, בלי קשר לטוב ורע. אם יסתדר לך, יסתדר, אם לא, הולך עוד אחד אחורה. בוא נבין קודם כל מה זה אני ולא אני. אחר כך נרוץ למה זה רוצה, לא רוצה, טוב, רע. שאלות אותם פנימיות. משהו שדיברת איתו מקודם, אמרת, אנחנו לא מפתחים את ההיגיון, אנחנו בוודאי מפתחים את ההיגיון. בוודאי שלא. אולי אנחנו לא מפתחים את חוקי ההיגיון. אתה לא מפתח את ההיגיון, אתה מפתח את השימוש שלך בהיגיון. אנחנו לא מוצאים בהיגיון חדש. ומה התוצאה של פיתוח השימוש בהיגיון, שאתה חושב בצורה יותר הגיונית. נכון, אבל לא שההיגיון שלך יתפתח. השימוש שלך בהיגיון שלך יתפתח, אבל ההיגיון בעצמו לא יתפתח. אז מה זה היגיון? מה שהיה הגיוני לך בתור ילד, הגיוני לך גם היום, אלא מה שאתה רק לא השתמשת בהיגיון, עכשיו אתה מתחיל להשתמש בו. אבל יש דברים שפעם היו הגיונים לי, והיום לא הגיונים, זה הגיון להתפתח. מה? כן. לא הבנתי. היו דברים שאמרת שמה שהיה לך הגיוני כילד, הגיוני לך גם היום. אתה, כשיש לך דבר שנקרא היגיון. אמרת, יש היגיון, להיגיון יש גבולות, היגיון אומר שדבר מפוחו לא יכול להיות אותו דבר, זה היגיון, חוץ מזה הכל יכול להיות. אתה לומד פה להשתמש בהיגיון שלך. הטענה אומרת שאתה גם לומד לשנות אותו, אבל איך אתה משנה אותו? על ידי שימוש בו, כשאתה תגיע למאה אחוז שלו הוא גם משתנה. אבל רק במאה אחוז שלו, עד שלא הגעת למאה אחוז שלו אתה עם אותו היגיון. אתה אולי משתמש יותר בהיגיון, אבל אתה עם אותו היגיון. הבנו? כן. מה הבנת אתה? הבנתי, אם אני אתן דוגמה, זה כאילו שיש לך רכב נגיד, ואתה צריך לנסוע בדרך מסוימת ולנסוע הכי טוב שאפשר, ואז אתה לא ידעת איך לנסוע ברכב, הגעת, אבל לא ידעת איך לנסוע נגיד, ועכשיו אתה לומד איך לנסוע בסיבובים יותר נכון, איך ללחוץ על הדוושה יותר נכון, אבל הרכב הוא אותו רכב, כאילו, ההיגיון נמצא שם. זה לא, לא פיתח. ומה עוד הבנת? שברגע שאם אני אצליח להגיע לסוף, אחרי שניצלתי את כל... זה אמרת קודם, מה עוד הבנת? לא, נכון. מה שאמרת עכשיו זה אמת, אבל מה עוד הבנת? אני אומר, אחרי שאני מנצל את כל היכולות... זה אמת, אבל מה עוד הבנת? זה נכון, נכון, מה עוד הבנת? המטרה של השיחה הזאת הייתה לגרום לך לנסות להתבונן על הרצון להרגיש טוב.